זה לא סוד שראש הממשלה אולמרט רוצה לראות את החשב הכללי זליכה מחפש עבודה במקום אחר. אולמרט כועס מאוד על זליכה שסיבך אותו בפרשת בנק לאומי. הניסיון לתפור את המכרז של בנק לאומי, שהיה גורם משפטי בכיר מאוד, שמנע מלנקוב את שמו, שכינה אותה פרשת השחיתות החמורה בתולדות המדינה. והנה היום הגיע שעת הכושר. ראש הממשלה הזה אין לו בושה, ולפטר עכשיו את זליכה זה בושה גדולה מאוד ומסר חמור ביותר לחושפי שחיתויות. אבל נראה שאולמרט וברון נחושים לסיים את תפקידו של זליכה. יש להם אפילו גב רחב מפרקליט המדינה שכותב היום לזליכה כי אין מקום להתערבות משרד המשפטים בהחלטת שר האוצר להביא בפני הממשלה מועמד אחר במקומך. זו הייתה רק שאלה של זמן עד ששני האישים האלה יגיעו לשלב כיפופי הידיים, שלב ההכרעה. דוקטור זליכה משיב היום אש ואומר, לא אניח לחבורה של חשודים בפלילים להרתיע אותי ממשימתי לשמור על הקופה הציבורית. עם הטיפול שערה אחת מראשו של דוקטור זליכה, התנועה למניחות השלטון לא תחסוך באף מעשה חוקי כדי למנוע את הדבר הזה. אהוד אולמרט התאפק והתאפק, אנשיו יעצו לו לספור את הימים לאחור עד אוקטובר, מועד פרישתו של זליכה ממשרד האוצר, אבל אז הטיל זליכה פצצה, אין בכוונתי להיפרד ממשרד האוצר, אשאר שם עוד שנה לפחות, הוא אמר. זליכה המשיך להקות, אבל אז החלה להתבשל שעת כושר אמיתית. רוני ברון, נאמנו של אולמרט, נכנס למשרד האוצר, לא חלף זמן רב, ואז הגיעה ההודעה. ברון הראה לזליכה את הדלת, אבל הוא לא ממהר ללכת לשום מקום. הדחה שכזו, ניסיון שכזה, זה סימון מאוד ברור של ניסיון לחסל חשבונות. ראש הממשלה אולמרט יכול רק לקנא בסוללת התומכים של החשב זליכה. פניות רבות מצידנו למקורביו של ראש הממשלה נענו בשלילה, אבל גורמים במשרד האוצר מוכנים לומר לנו את הדברים האלה. זו זכותו המלאה של שר אוצר לסיים את תפקידו של החשב הכללי לאחר 4 שנים. כך היה מקובל תמיד, ולא צריך לייחס לכל דבר מניעים אישיים.